הביטחון. ינון מגל, מי שהיה עורך אתר וואלה בזמנו, היום איש ערוץ 14, העיד היום במשפט נתניהו, התובעת במשפט שאלה אותו על טיב יחסיו עם נתניהו, מגל ענה שהיה לו קשר קלוש, או במילה אחרת בלבד כשהיה עורך וואלה, הוא סיפר שהרוב הגורף של עורכי ועיתונאי וואלה היו אנשי שמאל שהיו לעומתיים לנתניהו. בעניין ההתערבות של המנכ״ל אילן ישועה, אמר ינון מגל, זה עורר בי בחילה וגועל. לחשוב על התקופה של אילן ישועה בוואלה, על ההתערבויות, תוריד תמונה של שרה, אל תדבר על פואד, לא מדברים על גלעד ארדן, גדעון סער התקשר להוריד אייטם על גאולה אבן. התובעת ביקשה לחקור את מגל חקירה נגדית, השופטים דחו את הבקשה. נו, זה ברור. מהדקה הראשונה, כשהוא עלה ורק אמר את שמו, הם רצו לקרוא לו לחקירה נגדית. למה? הם רצו הופעה. פרקליטות בלחץ ובלחץ אימים גדול. למה? עורך דין בועז בן צור בא לפרקליטות, אמר להם, אני מסכים להגיש את הודעותיו במשטרה ללא חקירה. כשמגישים הודעות של תביעה במשטרה לבית המשפט ללא חקירה, אין צורך לזמן אותו בכלל לדוכן העדים. הפרקליטות רצו לזמן אותו, רצו לעשות קרקס, רצו להצטייר בפני הציבור כאיזשהו כביכול פרקליטות שהיא מנוסה, היא לא מנוסה. הם לא מבינים כלום בהליכים פליליים. כי ברגע שבו אז בן צור רצה להגיש את ההודעות שלו, היו צריכים להסכים ונגמר הסיפור. למה להכריז על עובד עוין מהשנייה הראשונה שהוא אמר את שמו? הזוי לגמרי כל מה שקורה במשפט נתניהו. אבל מעבר לזה אנחנו מגלים... רגע, בכל זאת אלדד. השופטים, נלך לפי הסדר. פרסמו החלטה. בראש הנייר כתוב החלטה. הם לא חושבים שיש תשתית ראייתית לשוחד בתיק הזה של וואלה בזק. למה צריך את העדות של ינון מגל להעיד על שוחד, כשהשופטים אומרים אין שוחד ולא יהיה? פרקליטות נורמלית שמשרתת את הציבור ולא משרתת צד פוליטי, לא עושה עינוי דין. אוקיי, קצר. לא לראש הממשלה ולא לאלוביץ', ומוחקת את כתב השוחד הזה מהפרק. תודה, קצר, הכל קצר. בוא נדבר גם על מה שאנשים מבינים בבית. לא היה סיקור חיובי לנתניהו, זה כבר נבדק מאלף כיוונים. נתניהו בוואלה בטח ובטח לא קיבל. ועכשיו עולה ינון מגל ומספר על כל הפוליטיקאים האחרים, כולל גדעון סער, שמבקש ידיעות מסוימות. עמד לגאולה אבן. אז תבינו באיזה תרלול המדינה הזאת נמצאת מאז תיקי נתניהו. לקחו ראש ממשלה ויצרו איזשהו תיק שאומר שהוא קיבל סיקור חיובי מגוף תקשורת תמורת אין את הצד של המתת, נכון? המתת, אני לא משפטן. אז אל תיכנס לעניינים משפטיים. אם אתה לא משפטן, תיכנס לעניינים הציבוריים. שאת צודקת? את צודקת. אני, תגיד לי אם אני טועה פעם, זאת השאלה. אני אמרו לי להגיד, את לא טועה לאף אישה. ברור. אז למה אתה אומר לי כל הזמן שאני טועה? לא מדייקת. אני לא אישה אולי. חז וחלילה. חז וחלילה. ההסתדרות הרפואית מחריפה את צעדי המחאה.